התחנה המרכזית החדשה, תסלחו לי, המשתנה הכי גדולה במזרח התיכון. איך זה ייתכן, אני שואלת אתכם, איך זה ייתכן שהתחנה שהוזנחה כנראה בכוונה ולא כנראה, גם על פי פסק הדין של השופט בנימין ארנון שאמר את זה בפירוש, הוזנחה בכוונה, 80,000 איש עוברים כל יום בתחנה הזאת, במשתנה הכי גדולה במזרח התיכון. היא מוזנחת באופן מכוון כדי לפנות אותה לטייקונים שיבדו מגדלים על חשבון התושבים. מיליארד שקל לתוכנית הגירוש, מיליארד שקל לתחנה המרכזית, כל המיליונים ששפכו על חולות, כבר אפשר היה להפוך את דרום תל אביב לפנידה. כל הכסף הזה נשפך לשווא. אני קוראת למבקר המדינה לבדוק את ההתנהלות הזאת. ואני אומרת לכם, בכל מקום אחר בעולם, דרום תל אביב היא הווילג' כמו בניו יורק, כמו בלונדון, כמו בכל מקום אחר. אסור לבנות פה מגדלים. זה המקום שלנו. אנחנו יושבים על הנדלן המניב הכי טוב שיש. והוא שלנו ולא של טייקונים חמדנים. אנחנו לא נוותר, אנחנו דורשים את הזכויות שלנו כאזרחי המדינה שווים כשווים. לא לשחיתות ולא לאלימות, לא לגירוש וכן לדרום תל אביב.